כולם הגיעו? איפה העין שלי? איפה העין שלי? איפה העין? אה, יופי, טוב שהצלחת להגיע. יופי, טוב. יאללה, סתמו את הפה. סתמו את הפה, אנחנו מתחילים. טוב, בוקר טוב, צוות שבלד. בוקר טוב, מפקד אוגדת איו"ש, בוקר טוב, מפקד להק מדהים, בוקר טוב, מפקד מיטב, מפקד גדוד נחשון, ורב"ט דוד רחמן. טוב, התכנסנו כאן למבצע מסוכן, מבצע חשאי. מבצע דוד. רב"ט דוד רחמן, תעביר לי את המפה. טוב, יאללה, שימו לב. רצינות. טוב, תקשיבו לי טוב. ג' ג' ימני, רחוב נחום 15, הבית שידוע בתור הבית של היי גרבר. ג' ג' שמאלי, הבית של ד' רחמן, נחום 5. כולם סגורים על זה? מעולה. האיתור המרכזי שלנו זה האיתור פה באמצע. המידועים בתור מדרגות. טוב, תקשיבו. שינוי משימה. אתם סגורים? שינוי משימה. יש לנו צפי להתקלות מכיוון המתנס של גברים שסיימו עכשיו אימון לליצור. הגברים ידועים בתור גברים מסוכסים היטב. כולם מגופיות וצפויים להתקיל את היי גרבר שלנו בדרכה לפגוש את דלת הרחמן. מפקד, אני מכיר את החבר'ה האלה, אני יודע איך להתמודד איתם. יש לי אישור לסגור את רחוב לוחמי הגטאות למען הצלחת המשימה? יש אישור. סגורים? עוד בעיות שאתם מכירים בדרך? לא, מעולה. אז מה את מציעה? מה אני מציעה? אני לא יודעת מה אני מציעה. ואיך את מרגישה עם זה? טוב, מתוקה, תם לנו הזמן, אז כתבתי פה כמה דברים, ובפעם הבאה נעבור עליהם, בסדר? ביי, המון אושר. נמאס לי כבר לשמוע אנשים, באמת, יש לי את הבעיות משל עצמי, יש לי מטרה, אין, דוד הזה הוא פשוט, הוא אהבת חיי, ראיתי אותו, ראיתי ביי. שמים כאן קודקוד, יש לנו א' בצד דוד. שימו לב, הלאה חבר'ה, אפשר לעשות את המשימה, יש לנו מוקי ירוק בעיניים, קדימה, כולם אחריי.
הגינה אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא אני שוב מתגנב רק לראות מרחוק עם הצער מתוק שוב להיות כתינוק אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא
Off. This is Johnny Rhythm just saying good night to you all, and God bless you.